מועדי לשמחה, קדוש ויקר, אחרי שברוך השם עברנו את הליל הסדר, קדושה ובטהרה, אני מקווה שאלה שצפו בשידור הקודם של ליל הסדר, שיראו איתו והפיקו מזה תועלת, במיוחד התגשנו את העניין הזה שצריך מטענים של הסבה, אז הסבל לצד שמאל, בעזרת השם קיימנו את המצוות האלה. ואנחנו נמצאים עכשיו ברוך השם, בימים הקדושים האלה, שימי חול המועד. אמרו חזק כבר לא ניתנו ימים טובים לישראל, אלא כדי שילמדו בהם תורה. במשך כל הזמן, כל השנה, בן אדם עמל, כן, אין לו זמן, לא באים איתו בטרוניה. אבל לתנו את הימים האלה, ברוך השם, ימים שאדם ברוב מקומות נותנים בהם חופש, אז שאדם שנצל אותם. לכן יש פה גם כן העניין הזה שבא, שיש פה גם כן העניין של עזרה. מה אומרת שאחד המורים אמר עכשיו, כמדומן הרבי יוחנן אמר, שאם היה לו כוח, היה מבטל את הימים האלה. למה? כי כל המטרה של הימים האלה הייתה כדי שאדם ילמד בהם תורה. האדם עולה ומנצל אותם בטיולים, מנצל את דברים אחרים. מותר לטייל, מותר לעשות כל הדברים אחרים, ליהנות. אבל לא לשכוח, לא נתנו ימים טוב לישראל כדי ללמוד בהם תורה. הנה אנחנו זוכרים עכשיו, ברוך השם, שאנחנו נמצאים עכשיו עוד הפעם, ועוסקים בעיני שזה המצווה הגדולה של זיכוי הרבים. אנחנו נמצאים בחג הפסח. ואמרו חז"ל, בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. כלומר, יש מסורת לעם ישראל שהגאולה האחרונה תהיה בפסח. ואת הגאולה מי מסמן אותה, מלך המשיח. אנחנו מאמינים שבאמונה שלמה, אחד מ-13 העיקריים, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אף על פי שהתמהמה, אחר כך. זה היסוד של האמונה. שאנחנו מאמינים, כל עם ישראל מאמינים בלי מאמינים, שהמשיח יגיע. כל מה שהחזיק את עם ישראל, מאלפיים שנות גולה זה התקווה הזאת שהם יזכו לראות את המשיח להיגאל. מדברים משיח, משיח, משיח. השיעור הזה בעזרת השם אנחנו נדבר על סוד לידת המשיח. הקדוש ברוך הוא סיבה את כל הסיבות כדי שהנשמה הגדולה הזאת של משיח שראשיתה מדוד המלך והצאצאים שלו, משיח בן דוד, ירד לעולם. כתוב במדרשים שחזר שבכלל הנשמה של דוד המלך, דוד המלך לא היה צריך להיוולד. הוא היה צריך להיות נפל. כתוב שהאדם הראשון, הקדוש ברוך הוא, גלגל לפניו את כל הנשמות שיש בעולם. פתאום הוא ראה נשמה גדולה ועליונה, ממש קדושה, ענקית, מבחינה רוחנית. אבל מי זה? אמרו לו, זה שמה של דוד. מה הייתה? זה צריך נפל. אמרו למה? ככה נגזר. אמר, אני מוכן לתת לו 70 שנה. ואז דוד אמר לך. טוב, אז הוא קיבל. אבל כדי להוריד את הנשמה הזאת, הקדוש ברוך הוא ידע שאם היא תיוולד בצורה טבעית, ישר יצרה יתנקן אליה. התינוק הזה לא יעבור חודש, הוא ישמיד אותו. ולכן הקדוש ברוך הוא סיבב את סיבת הסיבות כדי להוריד את הנשמה העתיקה הזאת. אנחנו נספר שלושה סיפורים שלכאורה אין בהם קשר. ואנחנו נראה שסיבת הסיבות גלגלה את שלושתם. הסיפורים האלה הם במקור, אני אוסיף בהם קצת נופך משלי, מה שהאגדה אומרת להם, יש את הסיפור המקורי ואת המדרש האגדה. נתחיל בסיפור שקצת תמוה. הסיפור של יהודה ותמר, אולי לפני זה. לפני זה, כן, הסיפור של לוט ושני הבנות שלו. אנחנו יודעים, הגמרא אומרת שלוט היה בן אחיו של אברהם אבינו. אברהם אבינו לקח אותו שהייתה לו מטרה כדי שילמד מהאחים שלו. אבל לימים רואה אברהם אבינו שלוט לא משתנה. והייתה בעיה גדולה לאברהם אבינו, שכל זמן שלוט היה איתו, השכינה הסתלקה ממנו. הרי כתוב שכאשר לוט נפרד, אז הקדוש ברוך הוא התגלה אליו. ואברהם אבינו חיפש סיבה איך להיפרד מעליו. ולכן כאשר היה הרי בן רואה מקנה אברהם לבן רואה מקנה לוט,
ישר פתאום אנחנו רואים דבר שהוא פלא פלאים, ייפרד מעליי. איפה שמענו בגלל סכסוך כזה קטן, אפילו לא בין, לא, לבין, לבין אברהם עצמו. בין הרועים אכפת לך, לא תתראה שישברו את החור שלהם. הרועים מעצמו כבר יסתדרו איתם. ייפרד עם הימים והסמילה. מה קרה? מה כל הרעש הזה? אלא כתוב בזוהר הקדוש שאברהם אביא לו חיפש את ההזדמנות. אמר אוי ואבוי לי, אני הגעתי לדרגה רוחנית מאוד גדולה שהקדוש הוא מדבר אליי. בגלל אותה אני אפסיד אותה. נראה חיפש סיבה. ולוט הולך, כתוב, נשא את עיניו, וראה את, את סדום, שהוא כולה משקה, וזה רמז קטן שכולה מלאת תאוות, כן, וגילוי העריות, וכתוב שהוא נמשך לשם. אומר חז"ל, לא לחינם מלאך הזרזיר אצל העורב, אלא בגלל שהוא בן מינו. מה הפתגם הזה? יש ציפור קטנה שקוראים לה זרזיר, שרחמים לא ידעו אם היא טמאה או טהורה. אמרו בואו נראה, עם מי מתחברת? והרגע שהם ראו שהזרזיר מתחבר עם העורב, אמרו בוודאי שזאת הציבות מאה. למה? כל אחד נמשך למישהו מאמין שלו. לכן, הבן אדם ידוק את עצמו, למי הוא נמשך? אם הוא נמשך לשיעורי תורה, אם הוא נמשך לרבנים, לכל מיני שיחות כאלה, אז הנשמה שלו נמשכת לקדושה. אם חלילה נמשך לדברים אחרים, אז באמת צריך לעשות איזשהו תיקון. לבוא באמת לבדוק את עצמו, למה אני נמשל דברים אחרים. זה כל אחד מבחן אישי, מבחן אמיתי, עם המצבו של בן אדם. נחזור לעניין שלנו. לוט שהה בסדום, כן, ונולדו לו שם גם בנות, והנה מגיעה השעה שהקדוש ברוך הוא החליט להפוך את סדום. אברהם אבינו מקבל, השם מגלה את הדבר הזה, אברהם מלמד סנגוריה, אם יש שם 50 צדיקים, 40, 30, 20, 10. בסוף טוב, הולכים שם. המלאכים מגיעים לסדום, לא מוצאים אפילו 10 צדיקים, שום דבר. כולם רשעים מהקטן לקטן. הקדוש ברוך הוא בורא הופך את סדום. נשארו שם לוט ושתי הבנות שלו. אפילו אשתו שיצאה איתם, אבל ברגע שהיא שמעה את כל הצעקות האלה, הפנתה את הגב שלה ונבחר לצאת במלח. ולמה דווקא מלח? כתוב בהגדה שהייתה ישרית. מעלה מקבל אורחים. הרי הידוע שההנהגה של סדום זה הייתה הנהגה בלתי מובנת. הם אמרו, זה בחוק מדינה שאסור לקבל אורחים. למה? אמרו, תראה. הקדוש ברוך הוא השביע עלינו שפע. יש לנו הרבה שפע. יבואו כולם, יבואו עניים, יקחו לנו את הכל. אין אסור שיהיו עניים. מסופר בהגדה, שכל מי שהיה מגיע שם עני, אז היו שם החוק, אף אחד שלא ייתן לו לחם. מה כן היו נותנים לו? היו נותנים לו מדינה של כסף, כותבים על את השם שלו. האדם הזה, רואה, כולם נותנים לכסף, היה שמח. פתאום בא לקנות, אף אחד לא מוכר לו. מן אדם הזה, ימיים שלושה, היה מת. אף אחד לא יכול לאכול את הדינרים שלו. מובן שם במדרש, שפעם אחת הגיע אני, ככה כולם נתנו לו את הדיניים האלה, אבל אחת מהבנות של לוט, באסתר, נתנה לו לאכול. הייתה יוצאת לשאוב מים, הייתה שמה פרוסת לחם, בדלי, עובד לידה, זורק את זה, משיכה לשאוב את המים. האנשים של סדום אומרים, מה קורה פה? הזקן הזה, יומיים, שלוש, ארבע ושבוע, לומד, מה קורה פה? נאמרו, יש לנו פה, אדם אויב נגד המדינה, או יוצא, אדם שיוצא נגד החוקים שלנו. עקבו אחריו את הסרות, התרסות שנותנת, ישר היה דינה להמית, והם המיתו אותה במוות אכזרי שאין כמו. מכרו את הגוף שלה בדבש, ושמו אותה בשמש, ונעקצה, נעקצה על ידי דבורים, על ידי כל מיני זבובים ויתושים, עד שהיא מתה. כתוב הצעקתה, שהצעקה של אותה נערה הזאת הגיעה עד כזה השמיים ונחתם כזה הדינה. לוט יוצא עם הבנות שלו ומתחבא בצוהר. נכנס לתוך המערה והבת של הבחירה של לוט אומרת לצעירה, תראה, הם חשבו שכל העולם נחרב. ממש חשבו שכמו שקרה בימי נוח, שהקדוש ברוך הוא החריב את העולם,
אמרו גמרנו, אנחנו היחידים, אבא שלנו ושנינו. עומד הבחירה לצעירה, בואו נשכב עם אבינו, מנחמנו זרע. כתוב שהם התכוונו ממש לשם שמיים, לדבר הזה. והגמרא מספרת גם כן, שבאמת השקו את לוט יין, שתה, הגמרא הבחירה הייתה איתו, ולילה לשני, הצעירה גם כן הייתה עם אבא שלה, ונולדו שני בנים, מואב ועמון. מהבחירה יצא בן שנולד בן שקראו לו מואב, ויצא קראו לו עמון, והם הקימו את האומות. לכאורה אנחנו רואים דבר שהוא פסול, אבא עם הבת שלו, זה סיפור אחד. כן, עניין של עריות. נמשיך הלאה. נעזור את זה, נלך עוד כמה עשרות בשנים, נגיע ליהודה. יהודה, הבן הרביעי של יעקב אבינו, נושא אישה, נולדו לו שלושה בנים, הער, עונן ושלה. אז היו מחתנים את הבנים בגיל מאוד צעיר. הולך יהודה מחתן את הבן שלו עם תמר, וכתוב שהער היה רע בעיני השם. והגמרא לא אומרת לנו מה הסיבה. הער מת, עונן, יהודה לא יודע מה הסיבה. מחתן אותו עם הבן שלו עונן. וגם אותו הוא מת. מה הסיבה? רש"י במקום אומר ששתיהם עשו את העבירה הכי קשה. שזוהר אומר שנעלה כפרה, אלא רק בתשובה מאוד גדולה. הם פשוט הוציאו זרע לבטלה. הם היו אותם בדרך כל הארץ, וכדי שלא תתעבר, כן, הם היו מוצאים זרע לבטלה. ואז לכן השם כעס על שניהם והמית את שתיהם. אבל את זה יהודה לא ידע. יש לו בן שלישי. חשב שיש עניין מצד של ייבום, שימו לב, אך נושא את אשת אחיו, זה מצווה בתורה. אם אדם מתחתן ומת, ואין לו ילדים, יש מצוות ייבום. האח צריך להתחתן כדי לעשות ועד נולד בן, ובזוהר הקדוש כתוב שהבן שנולד הנשמה של האח, לכן כדי להקים. אז המצווה הזו של ייבום, האבות קיימו אותה או לפני מתן תורה. אני צריך שאלה, אבל מה פה יהודה? זאת כבר שתי בנים הרגה. יכול להיות שהיא אישה קטלנית. בגמרא יש מחלוקת בין רבי יהודה הנשיא לבין אבי רבן שמעון בן גמליאל. האם אישה, מתי נקראת אישה קטלנית שעשו להתחתן איתה? האם אחרי שנהרגו, שמתו שני בנים, שתי בעלים או שלושה? רבנו הקדוש אומר, ברגע ששני בנים, שני בעלים, נהרגו, אסור לתת אישה זו להתחתן. למה הייתה רגע בתשני אישה קטלנית? אבא גמליאל אומר לא, שלושה בנים רק בעל הרביעית. כמו אומרת שאבא התחתן משה ילדה, שכבר שני בנים שלה נהרגו. הוא התחתן פעם שלישית וגם הוא נהרג. אז כמו אומרת גם כשבכל מחלוקות מדינה חזקה, אם זה שניים ושלוש, יש מקרים שבאמת חזקה זה בשלוש פעמים, יש מקרים של חזקה עם שני פעמים. בעניין הזה של אלמנה, אחרי שני פעמים זה כבר חזקה. אז יהודה באמת הסבר כמו הלכה. הוא לא רצה לתת לבן שלו שאלה להתחתן עם תמר. אז הוא אמר לקחת שאל בבית אביך, רק יגדל שאלה. לא. עוברים השנים חופים, ותמר רואה שכבר ששאלה גדל, ויהודה לא נותן לו להתחתן איתה. בינתיים קרה מקרה שאשתו של יהודה נפטרה, כן? והוא עכשיו היה במצב שהוא, כן, אלמן, והיא שומעת תמר שיהודה הולך לקזוז את הצאן שלו. מה זה עשתה מעשה? החליפה את הבגדים שלה וחיכתה לו בצד. יהודה רואה אותה, אדם רווק,
כאילו אלמן, לא נשוי, כתוב ואח שווה לזונה, ופנה אליה. הציע לה, רצה לעשות את זה, שתשמע לו. אמרת, מה תיתן לי? הוא אומר, להבטיח לה גדי עזים. טוב, הייתה איתו שמה, וכתוב שהוא לא הכיר אותה. הוא אומר, זה למה שלא הכיר אותה? מרוב שהייתה צנועה בבית חמיה, כן? שלא לא הכיר אותה בכלל. אומרים, חז"ל, שכל אישה שהיא צנועה בבית חמיה, יוצאים אל מן המלאכים ונביאים. כמו שהיה שנראה עם תמה. באמת, יהודה מתרחק עם הקלה שלו, שהוא לא זה שהיא קלה טוב, והיא נעלמת. אפילו שלח את הגדיל לשלם לה, אומן, לא מצאתי אותה. שאלנו עליה ולא מצאנו אותה. שאלנו היה קדשה, אשר בעיניים נמצאת שם, אמרו, לא יהיה בזה קדשה. בני המקום אומן דבר כזה, אין אצל אין דבר כזה. טוב, יהודה אמר בסדר, שתיקח את מה שלקחת הירבון, שתיקח לה. כתוב ויהיה מקץ שלושה חודשים, ויאמר ליהודה, זנתה קלתך. והנה הרי זמנים. אומר יהודה שהמלך בעמם הוציאה ותשרף. מה העניין? מה זה שריפה? אומרים חז"ל שתמר הייתה הבת של שם. וכתוב בתורה, בת כהן כי תזנה בה תשרף. זה עונש מיוחד שמיועד לבת כהן. מרוב זה בגלל שמחלה את בית אביה, זה העונש שלה. הולכת שם תמר, כבר מוציאים, כבר הדליקו את העצים, ו... שולחת ליהודה את הערבון. לאלה שדברים שלו, אני הרע. יהודה מודה ומחאר, צדקה ממני. כתוב שיצאה בת קול, ואמרה שממני יצא כל הסיבוב הזה. אני סיבבתי את זה. כתוב שם בספרים הקדושים, במדרשים, שיהודה מלאך המלאך, שמונה על תאוות ממש ממש, בא, נכנס ביהודה, כדי שיהיה עם תמר. וזה למה? נמשיך. נולדים שני בנים, פרץ וזרח. נעצור פה, נלך כמה עשרות, אולי מאות שנים. נגיע, הנה הסיפור של רות המואביה. רות המואביה, מגיעה לארץ בתור מואביה, אלמנה, הייתה נשואה אחד מהבנים של אלימלך שהיה שופט, מגיעה חסרת כל, ואז נעמי מספרת לה שלמעשה בועז הוא אחד מהגואל, אחד מהגואל שלהם. בועז מתחתן איתה ונולד עובד. עובד גדל, מתחתן, יולד את ישי. ישי יולד שישה בנים. ופתאום ישי שהיה גדול הדור חושב מחשבה כזאת. אולי אסור לה להיות עם יהודיה. למה? הרי הסבתא של הסבתא שלי זה זאת רות המואביה. וכתוב לאהבו מואבי בקהל השם. ואז עדיין לא התחדש העניין הזה של מואבי ולא מואביה, המונים ולא המונית. ואז הוא אמר, רגע, הוא אסור לי בכלל להתחתן. מה עשה? הלך וגירש את אשתו. אישה היה לו שישה בנים, גירש את אשתו. אבל בצד שני אמר, לא תורו בראתה, אני יושב וצרתה, אני לא חושב לאישה. מה עשה? הייתה לה לאשתו שפחה, כנענית. אמר, רצה להתחתן איתה, אמר, תראי, אני רוצה להתחתן איתך. אם באמת אני ראוי להתחתן איתך, כן? בסדר. הכל טוב. אם לא, אני, תמורת זה אני אשחרר אותך. רוצה להתחתן איתה וקבע איתה שבאותו לילה שהוא יהיה איתה. השפחה הזאת היא יקרה טובה לאשתו של ישי. ולכן
אני החליטה לספר לה. אמרתי, דידי לך בעלך, אמר לי שאני לא רוצה להיות איתי. ואני לא יכולה לשכוח את הטוב שאתה היית איתי. טוב, האמא של אשתו של אישה, כרגע נקרא לה, כן? מתלבשת בצורה כזאת שבעלה לא יכיר אותה, והם ביחד. ישי בטוח שנמצא עם שפחה, לא יודע שמה זה נמצא עם אשתו. ואז היא מתעברת, ואדון יפל, איך יכול להיות? הרי אבא גירש. הבנים שומעים, אומרים לאבא, בוא נעורר את אמא. תראה מה זה, איך היא זינתה, כן? צריך לדייק להגיד שבאמת, שישי לא גירש אותה ממש, אלא פרש ממנה. כי אמר לה, אסור להיות איתה. ולכן היא נחשבה, עדיין יש את איש. אישה לא מסכים לזה. והנה חוברים 9 חודשים, ונולד בן אדמוני, ג'ינג'י. וואו, כולם אומרים, הנה, בוודאי, זה ממזר, הנה, בכלל לא דומה לנו. כולם ידעו, היו בטוחים, הנה, הוכחה, ממזר. הצורך אפשר להרוג אותו. אמר להם, תשאירו אותו, ישי. שיהיה לנו כמו עבד. בני הבן הזה גודל. והוא היה, אתם יודעים, האדמונים הם בטבעם סוערים. היה בטבעם, ממש במרץ מאוד גבוה. אז כל דבר שהיה קורה בעיר, היו מאשימים אותו. היה נשבע משהו, מה קורה לילד הזה? דוד. דוד האדמוני. כל העולם חושבים אותו שהוא ממזר. מוזר הייתי לאחי, מוזר הייתי להיות ממזר, כולם. דוד המלך מדבר לאמא שלו, דוד, סליחה, דוד, מלאים, אבל זה לא בני, אתה ילד כשר. אתה ילד כשר. אין מה לעשות. טוב. לא יודעים מה לעשות איתו, מביא להם, הילד הזה גודל, וככל שהוא גודל יש יותר מריבות. מאשימים את דוד בכל דבר שכל גניבה שנית בעיר, אותו מאשימים אותו. כל דבר שנשבר בעיר, משאימים אותו. הכל הכל, הוא היה הנושא. מדברים עליו בכל משתאות. דוד, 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 היה נושא לכל השיחות. האחים לא יכולו לסבול את זה. אמרו, בואו נשלח אותו ליער. יש שם עריות, יש שם דובים, שיתערף, שימות. ינהל אותי במעלה הזה. שלחו אותו ליער במטרה שהחיות היער יטרפו אותו. והנה, עורר כמה שנים, ודוד המלך מגיע ליער, מתחבא מהקדוש ברוך הוא. הנה פה, אין החברה ששונאת אותו. הוא מתקשר בעבודת השם שלו. ואת ספר תהילים, רוב המזמור שלו נכתב אז, כשהיה בתוך, במדבר שלו, ביערות, עם הצאן, עם הקרבה של השם. פורצת מלחמה מאוד קשה. לפני זה, באותה תקופה שאול היה מלך. ואחד המשימות הראשונות שלו היה להשמיד את עמלק. הקדוש ברוך הוא אמר ככה, יש 3 מצוות שהעם ישראל הצטוו. למנות למלך, ללחום את המלך הזה צריך להשמיד את עמלק ולמנות את בית המקדש. אז שאול כבר הומלך למלך, שמואל מצווה אותו, שאול מצווה אותו להילחם בעמלק. הוא נותן לו פקודה חד משמעית, לא להשאיר בעמלק, לא איש ולא אישה, לא צאן, לא כלום. שאול הולך, משמיד את העמלקים, משאיר את אגג מלך עמלק ואת הצאן ואת הבקר. שמואל באותו לילה מקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא, שמה ניחמתי שהמלכתי אותו. והקדוש ברוך הוא רוצה להרוג את שאול באותו לילה. שמואל מתפלל לקדוש ברוך הוא באותו לילה. ומצליח לבטא את הגזרה,
לדחות אותו עוד שנתיים נוספים. שמואל הולך אליו למחרת בבוקר, שאומר לו, הנה בוא, אני קיימתי את מה שהשם ציווה. נשמעתי את העמלק. אומר לו, מה את שומע בקרה שאני שומע? אומר לו, לא, זה, השאירו את זה, עם חמל עליהם. ורצים לה כקורבן. אומר שמואל, מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה קורבן? הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נשמע משהו מצב. ולכן בגלל שמאסת בדבר השם, השם מאס אותך מלת מלך. שמואל פונה לדרכו, שאול מחזיק בכנף שלו, קורע את הכנף. אומר שמואל, נבואה קשה. ככה תקרא מלכותך ותנתן לך טוב ממנה. לא עוזב אותו. יותר לא נפגשו שמואל ושמואל ושאול. עוברים כמה שנים, שמואל מאוד מאוד מצטער על הדבר הזה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מתי אתה מצטער? לך לישי, ראיתי שם אחד מהבנים שלו, שהוא מתאים למלוכה. שמואל אומר, מה, אני אלך? שאול ישמע, ויהרוג אותי. כן? הוא אומר לו, טוב, אין בעיה, כאן לא מחזל, שבשעת סכנה באמת לא סומכים על הנס. הנה, שמואל מקבל נבואה, תלך. יש סכנה, לא מחזיר את עצמנו לסכנה. אומר לו, תיקח קורבן, ישאלו אותך לאן אתה הולך, תגיד לי, הולך להקים קורבן. אז, לא היה מקום כזה, לא היה במות, היה אפשר להקים קורבן, גם לא, היה את המקום בשילו, כן? שם היה אלי הכהן, אחרי החורבן, שם אז הביאו את זה לגבעון, כן? אבל היה אפשר להקים קורבנות. ואז היה לך כיסוי, אתה מקים קורבן. שמואל מגיע לבית לחם. כל העיר רוגשת. מה עושה פה הנביא? מה עושה? הוא אומר, אני באתי להקים קורבן, ואני מבקש שתודיעו לישי שהוא מזומן להקים את הקורבן. ישי והבנים שלו. טוב, כולם מתקדשים, הולכים לטעת את עצמם, כי להקים קורבן צריך להיות טעות. גם מה שהם היו חג. חופשי באיזה דרך חג. ישי, שהיה אז נחשב לגדול הדור, אומרים שהיה יוצא שהיה שם, נחשב לגדול הדור, יוצא בקהילה מפורסם מאוד, הבנים שלו, כולם, אנשים יפי תואר, גיבורים וצדיקים, באים אליו שם, ושמואל מחכה לנבואה מהשם, מי מהבנים האלה מתאימים להיות מלך. טוב, הוא רואה את הבן הראשון שלו, כן? יפה, גבוה, אמר, נגד השם ונגד משיחו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא זה, אני מאסתי אותו. למה? הוא מספר שהוא רואה בגלל שהיה כעסן. הבן השני, הבן השלישי, לא. לא מתאים. במידה מסופר, ששמואל באמת רצה למשוח אותם. היה אז מקובל שמלך היה נמשך בשם המיוחד, שם למשחה. הוא הולך, רוצה למשוח את הבן הראשון, השמן מסרב לרדת. לא בזה בחרתי השם. הבן השני, הבן השלישי, שישה בנים. שואל ישי, שואל את ישי, כאן לבנים יש לך עוד בנים? הוא אומר, כן, יש עוד אחד, אבל זה שם הבעיה, בוא נמשיך. הוא אומר, שמואל, מה אתה חושב שאני באתי פה בשביל הקבל? אנחנו לא ממשיכים עד שאתה הולך לקרוא. טוב, ישי קיבל צבא, שלח שליחים, מגיע פתאום בחור, כולו אדום כמו דם, הוא היה אדמוני, נמצא כל היום בשמש, כולו בוער, מה קרה, כולו ככה בוער. אפילו שמואל נבהל ממנו, אוי ואבוי. מה, זה אדמוני? יש ברדבים. שמואל מקבל נבואה מהשם, קום! זה המשיח שלי, המשיח שלו עומד ואתה יושב, קום שחרר. שמואל לא מספיק למשוח אותו, אומר את המדרש, השמן קופץ על הראש של דוד. דוד נמשך למלך. אותו העת הזאת, כולם מתפלאים, איך זה, ממזר, לא מבינים, לא מבינים. ואז, השם מגלה לשמואל את כל הכל, כל מה שקרה,
שמואל קורא לישי, הוא אומר, תדע לך, הבן שלך זה בן כשר, אתה באותו לילה היית עם אשתך. ואז יש ארבע פסוקים שנאמרים באותו רגע, כן? דוד המלך אומר, מה שאנחנו אמרנו היום בבוקר, עודך כעניתני, מתאי לי לשאול, הנה עניתני, סוף סוף התגלה, התגלה שאני לא ממזה ברוך השם. האימא שלא אומרת, מת השם הייתה, לא, אותך כעניתי ותאי לי לשואה, אבל מה עשו הבונים הייתה לראש ביניים, היא אמרה לאחים, אתם מאסתם אותה, את דוד. אבל מה עשו הבונים? הייתה לו שפינה. אתם מאסתם את דוד? הנה, תראו עכשיו מלך. האחים מרמים את הידיים, מעט השם הייתה זאת. היא נפלאה בין אנחנו. לא מבינים את זה. לא מבינים. אבל מעט השם. תקבלו את הדין. אישה אומרת, טוב, בוא נחגוג. זה היה מסע אדום. מה הנגל אין סחבו? נעשה חגיגה. בואו, יאללה, קובן, חגיגה מושלמת. ודוד המלך, אחרי ששאול מלך, מי המלך? דוד מלך ישראל. מורי אבותיי, שמענו היום אבא סיפורים, שלא יכולה ביניהם שום קשר. הסיפור הראשון סיפרנו על לוט והבנות שלו. מי יצא משם? מואב. הסיפור השני, לכאורה, בן שיצא מהעריות. הסיפור השני דיברנו, סיפרנו, על יהודה עם כלתו. מי היה שם, מי נולד שם? פרץ, שמהשושל של פרץ היה בועז, ובועז ילד את עובד, עובד ילד את ישי, והנה גם עם ישי הייתה פה איזושהי בעיה. ישי חשב שהוא בא שהוא נמצא עם השפחה שלו. ואז נולד דוד. מה כל הדברים האלה? למה צריך דוד המלך? למה צריך כל הדברים האלה שהביאו? איך אמר הקשר ביניהם? כמו שאמר, הנשמה של דוד המלך בכלל לא הייתה צריכה להיוולד. הקדוש ברוך הוא ידע שמתאם בדרך הרגילה, השטן לא יניח לה. ולכן, הוא עשה כמה מהלכים כאלה, כדי שהשטן ישתכנע שהנשמה הזאת בכלל היא, מה שנקרא, מתחת, בדרגה הכי פחותה. בוודאי שלא יוולד בן המלך המשיח. אז השלב הראשון, אם היה בבת אחד, יכול להיות שהשטן היה מרגיל בדבר הזה. דבר ראשון, כבר מתחיל, המחשב של מלך המשיח, לוט עם שני בנותיו, מואב, נולד מואב. מואב זה מי יצא ממנו אותה מאביה. טוב, זה מצד הזכר. מצד שני, יהודה וקלתו, גם כן, עניין של הראיות. מי נולד שמה? פרץ. השושלת של פרץ יוצא ישי. עוד הפעם, תככים. כן, מגיע לפה אותה מאביה, שיצאה שהשושלת שלה מינות, מתחברת עם בועז, שיצא מיהודה, שגם הוא למעשה פרץ הזה, נולד מתמה, לכאורה, האבא עם הקלה שלו. אז גם כפה, יכול להיות שהשושלת הזאת כבר היא, קצת יש לה בעיה עם היחוס שלה. והנה גם ישי בעצמו, חושב שהוא נמצא עם מי? עם שפחה. היצר עזב, בוודאי ידע שהנשמה עכשיו שעולדת ללדת, זה נשמה מתחת כל ביקורת. ולכן הוא אפשר להיוולד, וגם נתן לדוד לחיות כמו שחי. כי היה בטוח שממנו לא יצא מלך משיח. והקדוש ברוך הוא לוקח את דוד המלך, וממנו יוצא מלך משיח. דוד, משיח בן דוד. ואני רוצה לסיים במה שאמרנו. לא היו מתאבל ישראל, כן, כמו המועדים. המועדים ניתנו, רבותיי,
כדי שילמוד דברים תורה. אני אמרו חשבים צריכים עכשיו כמה דקות האלה להגיד דברי תורה, להגיד פה, אשריכם שאתם צופים ומקיימים ברגעים האלה את המצווה הכי גדולה שיש. תלמוד תורה כנגד כולם. מותר לכם מהם האלה לצאת לבלות. אבל מה? קצת, אולי לפני היציאה, ללמוד איזה חצי שעה, שעה לפני זה. קודם כל זה סגולה, בעזרת השם שהכל יעבור בשלום. כן? סכנות עומצים בדרכים. אתם נמצאים, אל תשכחו את ההלכות. זה שאדם יוצא לדרכים, זה לא מה שמותר לו הכל. נזהה בעניינים של חמץ מרחבותיים. אתם אוכלים, נטילת ידיים, בקעת המזון, דבר כל דבר. לצאת לפיקניק, זה לא אומר שאנחנו יוצאים מהשולחן ארוך. שולחן ארוך הולך מלמד בכל מקום שנמצא איתו. שולחן ארוך זה אורח חיים, בכל מקום, לא רק בבית. השם יברך אתכם, שהימים האלה, הימים הגדולים האלה, ימי המועדים, ימים קדושים. בעצם צריך לבוש בבגדי חג ובגדי שבת, לא לזלזל. כתוב שאחד שמחלל את המועדות, אין לו חלק לעולם הבא. עכשיו מה זה הדבר הזה? הוא אומר, אם בן אדם לובש בימי המועד בגדים של חול, זה גם חלק המועדות. בן אדם צריך לראות נאה. בייחוד אדם שהוא ברוך השם מתקרב לתורה, תראה שאתה באמת שאתה שמח. תראה שאתה נהיה כמו בן מלך. ותלבש את הבגדים הכי יפים שלך. שהילדים שלך יראו יפה, שאשתך תלבש יפה. לא צעקני. יפה ומכובד. אנשים יגידו, הנה היהודים האלה, ברוך השם, מכבדים את התורה, מכבדים את עצמם. אני מאחל לכם, מורי ורבותיי, בכל מקום שאתם נמצאים, שנזכה ביחד בעזרת השם, לראות את משיח צדקנו, שדיברנו עליו, עין בעין, שהקדוש ברוך הוא יזרז את העניינים האלה, ללמוד צרות הנדע, די, נזכה לראות את משיח צדקנו בו בימינו, אמן.